אורי חברים, אנחנו כאן בסרטון חדש של קלאש רויאל. היום אני כאן עם אח שלי, עם ירין וייטי, עם ירין קלאש וייטי. תגיד שלום. מה המצב? אנחנו נעשה את האתגר הראיונות היום. קודם כל נתחיל עם קרב קטן לחימום. נועם מוכן? כן. יאללה. מי שלא יודע אני אעשה פתיחת תיבות. נועם, תשים את הדק הרגיל שלך. דק רגיל זה דק 3. יאללה. זה סתם, אוקיי? תנו בסאב ותנו בלייק כמובן. נכון, גם לי, בבקשה. מתי התחלת כבר? מתי? It's not fair. תודה יונה. תודה נועם, אח שלי. שונא אותך. מה זה? תודה שונאתי. כן. שהם משחקים רציני דרך אגב. חוץ ממני. אתה רואה, אני לא שם קלף. כן, כי אתה מתעסק בפליקית ויקי. זה קפיץ. שהם משחקים רציני ונועם עכשיו יציג מהוויץ' שילך להגיד. נועם. תקשיב את זה. נתן לא מכות. יש 2, זה מיליון. עכשיו שחקתי רציני ובאמת לא היה לבנה. וגם לא היה מזה. אם תשים מינוס אור זה באמת. ואם נצמת... לא ידעתי שתשים גובלין בארץ ושכחתי את זה. שונא אותך. המקראי נשמתי. אני לא. די, נצחיל. באמת, אני לא מפחד רציני. די, אבל די. אין לי ליקסר. מה זה? מה זה? עכשיו אין לי אליקסר. אני צריך לאגור אליקסר. אתה יודע כמה חיים יש לי? אתה רואה עכשיו. עכשיו לא נתחיל לשחק רציני כמו שאני מכיר אותו. וזה לא הולך לקרות. למה? כי ככה אמרת. תעשי לי את זה בחמורה. ומכה, יהיה בייבי, יהיה צ'פני. אני יודע שאתה צחק רציני, כי אם אתה שחק לא רציני, אתה כאילו בחמורה. מה זה ככה? תגיד תודה שאני לא יוצא עכשיו מהמשחק מול העיניים הקטנות שלך. מי אמר? מי קבע? שונא אותך, דמקי נשמתי. אוקיי חברים, לא יצאתי, אני באמצע המשחק. עכשיו הוא מחפש לקלן. לא, אני רוצה לעשות אתגר הארנות. מי שמכיר את שיר הפלייקון? ססה. פלייקון. הכי קל, אתה בא הכי קל. אוקי, אוקי, אוקי. ירין, כל הזה פה גרוע. כל הזה, מה זה כל הזה? כל נו. כל הקלנים. איך קוראים לקלן שלך? בא לי אותו. פלייקון. איך קוראים לקלן של מה? אתה לא יכול לבוא. למה? אני יכול לחפש את הקלנים. רגע, אני אחפש לך. יואו. קרה! אני לא רוצה כאן קלן. כולם כאן ב-0-0-0. תביא לי רגע. אתה יודע לחפש קלנים. קל. 3 קלפים.
נו, מה הקטע עכשיו? שנייה אבל. טוב חברים, מקווה שנהנתם לא, בסרטון. לא, אני בודק לך כן, אני בודק כמה גביעים הוא. 2,000. וכמה גביעים אתה? אני בודק לך קלן ב-15,500. אני ב-1469. 2,000 זה ארנה 7. אין כזה דבר שמאוחר, בטוח נשאר כאן עד מחר. תחתרו נעד צ'ק, אז אני כבר תלויה צ'ק. נסתכל בכרטיס, רקמתי לאחרונה. ביד אחת... לא תשאיר. ביד אחת ובשנייה בנג בנג. הולך לתת ולוג מרגש שהולך לתת ללב להתמוגג. מדברים מכאן מהלב. איך הוא אוהב? כשזו נועם הומו אמיתי מהחפיסה. אוקיי, הקראון רויאל 4 בקלן צ'סט לוחמי ישראל. איך הגעת ל4? הם ב0. קראון רויאל, רוצה? אז תיכנס. זה 4. מה, הם ב4? כן. אז תיכנס. תחפש עוד. יש לך מזל שאני זוכרת טוב את הקלרן הזה. תחפש עוד. אל תצא אבל. אי אפשר נועם, חייבים לתת. אבל אני זוכר איך קוראים לקלרן הזה, ואני יודע גם איך קוראים. איך קוראים לו? קראון רויאל. דה מורדו 20,000, אבל לא, דייח יאיר מכהן. Just do it. 1. ישראל 4. פצ'ס 18,000. איפה 4? חכה. פצצה 17,000. אוהל שם, משהו כזה. טוב חברים שלי. גלדיאטורס 3. יפה. אוקיי, לא אכפת לי. 21,000. 3 בקלן צ'סט. עם החלקה. קל. ישראל רויאל, לא. מה? זה קלן של 26,000 והם רק ב2. כזה דבר שמאוחר, כי בטוח נשאר פה על מחר. הקאונט דאונה. צ'ק. על העברת תורה. צ'ק. נזכר בכרטיס עם רוקנתי לאחרונה. לא ככה שרים, עזוב אל תשיר. כהנים. נו, אבל למה זה לא עובד? אין קלנים. זה יום גובלינס. אז איך לקראון רויאל? לא, אני אכנס לך לישראל. הם גם ב4. והם 18,000. כמה אנשים הם? 50. אז זה אומר שהם היו 49, אבל אני היה 50. נכון, יאללה בוא. בוא נסיים פה את הסרטון. ממש בנקודות. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.